אני אתחיל דווקא במשהו שהוא ברמה האישית. בכל פעם שאני פוגש מבקרים באקרית, אני נשאל את מיד עולה השאלה הבנאלית, אם יש לכם בג"ץ ויש לכם המלצות של ועדת שרים, הבטחות ממשלתיות, למה אתם לא עולים לקרקע ומתיישבים במקום? זאת השאלה הכי בנאלית שאני כל פעם נשאל מחדש. היא שאלה מתסכלת, כי לא רק יש לנו בג"ץ, הבטחות מראשי ממשלות והבטחה או המלצות של ועדת שרים, כי אנחנו ממשיכים לחיות את המקום כל הזמן. זאת אומרת, אנחנו עזבנו את איקרית, אבל איקרית לא עזבה אותנו. אנחנו מקיימים את התפילות שלנו שם, אנחנו טובלים את טקסי ההטבלה של התינוקות שלנו שם, אנחנו מציינים את המועדים ואת החגים שלנו, אנחנו מתקיימים באופן קבוע כמעט בכפר, בכנסיית הכפר, ומקיימים חיי קהילה מאוד עשירים אפילו מסביב לכפר. אז אנחנו מרגישים שאנחנו ממשיכים לחיות את המקום, אבל הולכים לישון במקום אחר. עכשיו, לא רק, יש עוד כמה עובדות בשטח שחשוב לי לציין אותן לפני שאני אכנס לעובדות ההיסטוריות. המקום עדיין פנוי, יש מדי פעם, אפילו היום בגלי צה"ל, דיברו על זה שכאילו יש, המקום מיושב ויש התיישבות במקום. המקום ריק, ממש כפי שנעזב בנובמבר 48, הוא נשאר אותו דבר. אין שום דבר במקום. יחד עם אנשי הציבור מהכפרים, וביחד נתחיל בדיון עם הממשלה, עם ראש הממשלה במיוחד, כדי לשכנע אותו ולעזור לו ליישם את ההתחייבות שלו מאתמול. והוא היה רוצה לראות כל אזרח משולב בתהליך התפתחות החיובית של המדינה. לכן אני גם קצר וגם הולך, אני מזדהה באופן מוחלט למאבק שלך. שתיים, אני מציע להקים את הצוות הזה בראשותך ובראשות כל מי שכולנו את זה אולי נכון, ולעבור משלב של המאבק המשפטי לשלב של המאבק הציבורי ההומניטרי, שיחייב את הממשלה לקבל החלטות מעשיות בזמן מאוד קרוב. אני בא להיות שותף למהלך הזה מפני שזה הרגשה של אי צדק כלפי אוכלוסייה שזזה ממקום מושבה על פי הבטחת מדינה, אחר כך אישור מדינה, אישור בג"ץ, ולצערי היישום הוא לא מתממש.